יושב בהרצאה ליד סטודנט יהודי ואני רוצה שהוא ידע את הסיפור שלי. بالنسبة لي يعني هذه هي هويتي ومنفعش انا اخبي هويتي عشان التاني بخاف منها يعني شيء مكان مش بلي مش انا ارجش بو شيخوت בתור אזרחיות ואזרחים יהודים, אנחנו כמעט ולא מכירים את אזרחי ישראל הפלסטינים. עבור רבים מאיתנו השפה הערבית היא שפת האויב, אנחנו רואים מעט ערבים בטלוויזיה, בדרך כלל בחדשות ובדרך כלל בנושאים ביטחוניים. לרובנו אין כמעט הזדמנויות לפגוש ערבי או ערבייה במפגש של שווה בין שווים, ועוד לא אמרנו כלום על הטירוף שאוחז בכולנו בתקופה האחרונה. האמת היא שאנחנו פשוט לא מכירים האחת את השני, ואת זה חייבים לשנות. אני לא נראה כמו טרוריסט, לא נראה כמו כלום, אני פשוט ערבי, נראה כמו ערבי. בחס כתר נבטל עליי בטריאה מש... או היה איג'אט פענדה שנטה, ענה פעש כששנטה פי. בהמון מקומות זה כן די מאיים. בתקופה הקרובה נראיין מעט צעירות וצעירים פלסטינים אזרחי המדינה שיספרו על חייהם בישראל של 2015. את הרעיונות נערוך לסרטונים קצרים שיופצו מדי יום ברשת. להפקת הפרויקט אנחנו צריכים לנסוע ברחבי הארץ עם צוות צילום, לערוך, לתרגם, להכין כתוביות, להעלות לרשת ולהפיץ. בשלב זה אנחנו במגעים עם קרנות לגיוס חלק מן הסכום, אך חסרים לנו עוד 25,000 שקלים. כאן אתם נכנסים לתמונה. אנחנו מבקשים שתשתתפו בפרויקט בתמיכתכם הכספית, אך לא רק. בהתאם לגובה התמיכה, תוכלו לצאת איתנו לצילומים, להמליץ על מרואיינים, לראיין ואף להשתלב בעריכה. תמיד רציתם להיות יוצרי טלוויזיה ולהשכין שלום? הנה הזדמנות מרתקת. עזרו לנו להסיר את מעטי הפחד, לראות את האנשים שמאחוריו. תודה.